הצלחת בעלת הבית, בעל הבית, שהבית הזה ייפתח רק בשמחות, בלב שמח, בבריאות, בשמחה, בעזרת השם. אנחנו סיימנו את חג הפסח. טוב שהיה, טוב שנגמר, חבל שנגמר, כל אחד... טוב שזכינו. מה זה חבל? היה באמת איזה אחד שהיה נוכל גדול. הוא רצה לקחת הלוואות מכל מיני אנשים וזה... הוא בא, אמרו לו, מי אתה? מה אתה? אמר להם, לי קוראים פסח. לא מכירים אותי, אבל אני אדם חשוב. לכו לרחוב של היהודים, תשאלו, מי זה פסח? תראו. אז באמת הלכו וראו שם את איזה גברת, מוציאה שטיחים, דופקת על השטיח. אז הוא אומר לגברת, מה את עושה? היא אומרת לו, זה לכבוד פסח. הלך לסופר, הוא היה מסדרים את המדפים, שמים כל מיני ניילונים, אמר לו, מה זה? אמר לו, זה לכבוד פסח. הלך לבית הכנסת, ראה שם המנקים, שאל מה? אמרו, לכבוד פסח. מחליפים, סדרים, צובעים, לכבוד פסח. אמר, זה הפסח הזה, כנראה באמת אדם מאוד חשוב, זה הלווה לו כסף. הוא לקח את הכסף, נעלם. חלף החג, הוא אמר, בוא נחפש את הפסח הזה, חזר בחזרה. פוגש את הגברת, אמר לה, איפה פסח? היא אומרת לו, פסח? טוב שהיה, טוב שנגמר. בית הכנסת, די, סיימנו, עבר הפסח לשנה הבאה בירושלים הבריאה. אז זה למעשה החג הזה, הוא חג נפלא מאוד. בחג הזה יש, אכלנו בו את המצות, הזוהר הקדוש כותב שהמצות זה לחם של רפואה. המצות יש להם כוח של רפואה. אני אומר את המשל, בדרך כלל הזוהר לא מספר סיפורים ומשלים. רק בפסח הוא רפואה. רק בפסח, רק בפסח. במהלך השנה. במהלך השנה זה קרקר טוב. לא, יש פסח שני, משהו אחר, זה לא קשור. פסח שני זה מצווה לאכול מצה, אבל במהלך כל השנה כולה זה קרקרים נחמדים. אבל בפסח זה לחם קדוש. והזוהר הקדוש כותב דבר מאוד מעניין, הוא מביא סיפור, הוא משל, כך אומר משל. הוא אומר משל לאדם שהיה לו בן חולה. והרופא אמר לו שהוא חולה, הוא צריך לאכול דברים בריאים וכו'. אז באמת מתי שהילד היה ככה במצב קצת לא טוב, אז הוא נתן לו רק אוכל בריא, אנטיביוטיקה ותרופות ועניינים, ואם הילד רצה גלידות ושוקולדים וכל דברים, אמר לו, כרגע אתה צריך לקבל אוכל מזין. אבל אחרי שבוע שהמצב התייצב, הילד פחות או יותר, המצב שלו חזר להיות מאוזן, אז מביאים לו גם אוכל בריא, אבל גם אתה דוחף לו, לא תמיד דברים בריאים, דברים מתוקים, לא מה שטעים בריא ולא מה שבריא טעים. אומר הזוהר הקדוש, שעם ישראל יצא ממצרים, היינו במצב של חולי מבחינה רוחנית, עבדנו עבודה זרה, עלה לעובדי עבודה זרה ועלה לעובדי עבודה זרה. אמר הקדוש ברוך הוא, תן להם רק מצה. שלא יגעו בחמץ. מה הבעיה לאכול חמץ? חמץ מסמל על החמצה. פספוס. מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה, אל תפספס, תעשה את המצווה. יש כאלה אומרים, לא, בסדר, אני אעשה את המצווה מחר. מחר, פן יהיה מאוחר. מי אמר שתעשה? אולי מחר יהיה דברים אחרים או זה, לא תצליח לעשות את המצווה. לכן החמץ מסמל את היצר הרע. והמצה הזה בזריזות, עופים אותה מהר, לא מחכים, מסמל את היצר הטוב. אמר הקדוש ברוך הוא, עכשיו רק יצר טוב. עזבו את החמץ, תוציא אותו מהבית. שבעה ימים הגענו לקריאת ים סוף. בקריאת ים סוף, על שפת הים, אמרו המלאכים בשמיים, ריבונו של עולם, יש פה מצרים ויהודים, המצרים רדפו אחרינו. היהודים היו על שפת הים. אמרה מידת הדין, המלאכים בשמיים אמרו, ריבונו של עולם, למה אתה רוצה לקרוע את הים לעם ישראל? מה הבעיה? הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. שבעה ימים אחרי שיצאנו ממצרים, עוד היינו שם, לא יצאנו רוחנית, לא יצאנו מהמקום הזה. על שפת הים, עדיין אנחנו עובדים עבודה זרה כמו המצרים, שווה בין שווים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, זה הילדים שלי, אני קורא את הים. זה לא משנה מה הם, צדיקים, רשעים, אני קורא את הים. ובקריאת ים סוף קרה מהפך. ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי החוזה. השפחה, אפילו אישה פשוטה, שהייתה שם, ראתה מראות אלוקים, שהנביא יחזקאל, זה אחד מגדולי הנביאים, שרק ללמוד ספר יחזקאל, מי שפעם פתח וניסה ללמוד אותו, זה לא פשוט בכלל. הנביא יחזקאל, מה שהוא הצליח להשיג, לא מתקרב למה שהאישה הכי פחותה ראתה על הים. ומה ראו האנשים הנורמליים? ומה ראו הצדיקים? ומה ראה משה רבנו? תדמיינו לבד. זה היה בתוך ים סוף.
במילים אחרות, בים סוף הפכנו להיות עם ישראל שאני ואתם מכירים אותו. על שפת הים עוד היינו עובדי עבודה זרה, שנקרא הים, שם התהפכנו, הפכנו להיות עם קדוש. אחרי זה היה מתן תורה וכולי, אבל בים היה את המהפך. לכן כתוב רק בקריאת ים סוף, כתוב, ויאמינו באשר, לפני כן מה, לא האמנתם, מכת דם, צפרדי הקינים, אפילו פרעה אמר, קומו צאו מתוך עמי. פרעה האמין, ואנחנו, בסדר, יצאנו, אף אחד לא נשאר שם, כולם קמו והלכו. אבל מה עם האמונה? האמונה קיבלנו אותה בקריאת ים סוף. לכן, כשנסתיימה קריאת הים, נעמד משה רבנו וישר שיר, אז ישיר משה עובדי ישראל. ובמקביל באה מרים וגם היא שרה שירה. כתוב שמרים לקחה את כל הנשים איתם בתופים ובמחולות, והיא שרה שירה, השירה להשם כי גאו גאה, סוס ורוחבו רמה וים. זאת אומרת, הם הבינו הפעם הזו, למה אף אחד לא אמר שירה שיצאנו ממצרים? בעיניי לצאת ממצרים זה היציאה הגדולה. אבל את האמת, רק כשהם היו על ים סוף, הם הבינו שעכשיו יצאנו באמת, הגוף יצא לפני שבעה ימים, אבל הנשמה יצאה הרגע. אנחנו יוצאים מהים, אנחנו כבר לא עובדי עבודה זרה. לכן, אתם יודעים, לעם ישראל קוראים יהודים. איזה עוד שם יש לעם ישראל? עברי. עברי. יפה, עברי, שם עברי. למה קוראים לנו עברים? אנחנו בעבר אחד, זה כולם. בעבר אחד. אז ככה, אברהם אבינו קראו לו אברהם העברי, על שם שהוא היה מעבר אחד, וכל העולם היה מן העבר השני. כאילו הוא היה, הוא האמין באלוקים, ואף אחד לא היה איתו. לאט לאט הצטרפו אליו, אבל הוא לא הראשון שעשה את זה. למה אנחנו בני ישראל, אנחנו לא בני אברהם, אנחנו בני יעקב, זה בני ישראל, יעקב, ישראל זה אותו אחד. למה בני ישראל נקראים עבריים? אז כתוב שהסיבה, כמו שאומרת בעלת הבית, הסיבה, כיוון שעברנו את הים. עברי על שם עברו ים. לכן יונה הנביא, שהוא היה בספינה, והספינה עלתה וירדה וכמעט נשברה, אז רב החובל, גם שם כל אחד התחיל להתפלל לאלוהים שלו, כמו שכתוב בספר יונה, ורב החובל עשה סיור בתאים, והוא רואה את יונה נרדם. אומר לו, מה אתה נרדם? קום קרא לאלוהיך. מי אתה? מה? איך אתה יכול לישון? פה כולם אנשים רועדים מפחד, הספינה עומדת להישבר, ואתה? רגוע, מצליח להירדם בתא שלך, מי אתה? מה עונה לו יונה? יונה לא אומר לו אני יהודי, הוא אומר לו עברי אנוכי. שאלת במי אני מאמין ואת אלוהי השמיים והארץ אני ירא. מה זה להגיד עברי אנוכי? אמר לו תשמע, אני יכול להירדם, למה העם שלי כבר פעם אחת אלוקים קרא להם את הים. פעם אחת כבר נקרא הים, אני לא מפחד מהים, עברי אנוכי. ואת אלוהי השמיים והארץ אני ירא. מה כל כך חשוב שקריאת ים סוף הפכה להיות אבן מודל? התשובה היא כי שם השתנה הסטטוס שלנו. בים סוף עשינו מהפך. הפכנו להיות עם ישראל המוכר לי ולכם. אחרי זה קיבלנו תורה, זה עוד עניין. אבל עוד לפני מתן תורה, העם שכבר מאמין באלוקים ולא בעבודה זרה, זה קרה בים סוף. לכן אנחנו נקראים עבריים על שם אותה נקודת מהפך. הייתי רוצה ברשותכם להתמקד דווקא הפעם הזו פחות בקריאת ים סוף, אלא בדמותה של מרים הנביאה, שהיא הייתה בקריאת ים סוף סמלה סמל גדול מאוד שכל הנשים בעם ישראל הלכו בעקבותיה של מרים. מרים למעשה היא אחת הדמויות שבזכותה נולד משה רבנו. היא הייתה אחותו הגדולה של משה רבנו, גדולה ממנו בשש שנים. הם היו שלושה ילדים, מרים הגדולה בגיל שש, אהרון בן שלוש, ומשה הקטן בטבע. זה היה הסדר הזה. ומסופר שבמצרים, המצב שמרים נולדה, אז התחיל השיעבוד הקשה, היה קשה, אבל הקטסטרופה התחילה ביום שמרים נולדה. ולכן ההורים שלה קראו לה מרים על שם המרירות, וימררו את חייהם. על שם המרירות קראו למרים בשם הזה. ובשלב מסוים אבא שלה אמר לאמא שלה, ליוכבד, אמר לה, תראי, נראה לי שאי אפשר להמשיך לחיות ככה, כל ילד שנולד זורקים למים. אז מה הרעיון להתחתן? מה הרעיון שיהיה ילדים? אם הילדים גם ככה מושחתים, זורקים אותם ליאור, אז בשביל מה להביא אותם? אז מה נעשה? אז אמר לה, אז בוא ניפרד. והם נפרדו. ואמרם הלך לחיות לבד, ויוכבד הלכה לחיות לבד. ועולם כבר שני ילדים, את מרים ואת אהרון, אהרון הקטן ואת מרים.
כיוון שאבא שלה, אמרם, הוא היה הרב הכי גדול, הוא היה משבט לוי, ואפילו הוא ראה את לוי, את הבן של יעקב אבינו. הוא זכה לראות את יעקב אבינו. עד כדי כך, ראו אדם כזה צדיק שנפרד מאשתו, אז כולם אמרו, אם הרב ככה הנהיג את הבית שלו, גם אנחנו נעשה את זה. וקמו כל עם ישראל בעקבות אמרם, ונפרדו מנשותיהם. במילים אחרות, אין המשכיות לעם ישראל. אם לא מתחתנים, לא יהיה ילדים, אז כולם יעבדו קשה עד שימותו, וזהו. וזה הייתה הגישה, אז שלא יהיה. ואז כתוב שהגיע מרים, בזכות מרים, הגיע מרים ואמרה לאבא שלה, אבא, מה שאתה עשית עכשיו, הרבה יותר גרוע מפרו. אבל אני יותר גרוע ממה שעושה פרו, היא אומרת לו, כן. הרי פרו אמר בסך הכל, שלא, אם יש ילד בן זכר, תזרקו אותו ליאור. אבל הבנות, אם נולדים בנות, אין עם זה בעיה. הוא לא יהרוג את הבנות, הוא הורג רק את הבנים. מה שאתה עושה, לא יהיה לא בנים ולא בנות. אמר לה, אז מה נעשה? היא אמרה לו, אבא, יש לי נבואה, ילדה בת שש. יש לי נבואה, תבינו איזה אנשים קדושים הם היו. היום ילד בן שש, מה יכול לדבר? היא הייתה נביאה בגיל שש. היא אמרה לו, קיבלתי נבואה מן השמיים, שיוולד לנו אח נוסף, והילד הזה הוא יהיה הגואל. לא רק שלא יזרקו אותו ליאור, הוא יהיה הגואל. שמע את זה אברהם, לקח ברצינות את הדברים של הבת שלו, וחזר והתחתן עם יוכבד. אני לא יודע, אני אומר פה משהו במאמר המוסגר, כתוב שהניסויים השניים שלהם, שהם חזרו בחזרה, היו בשקט. לא עשו חתונה ברעש וצלצולים. מי היה בחתונה? רק מרים ואהרון. הילדים שלהם. חתונה עם ההורים, הביאו רק את הילדים, וכתוב במדרש מלאכי השרת. מלאכים. בקיצור, בני אדם לא היו. יכול להיות שהסיבה לכך, ניסויים פעם שנייה, צריך הרבה תפילות שזה יסתדר. כל אחד מגיע עם התיק שלו, ומנסים לבנות בית מחדש. דבר הסמוי מן העין, יש בו ברכה. כמה שפחות רעש, כמה שפחות צלצולים, הסיכוי שבעזרת השם זה יתפוס טוב, ונרוץ קדימה. אבל היה צריך חדים של חדולה. לא, זה היה לפני מתן תורה. היה לפני מתן תורה. אבל הרעיון פה זה הדיסקרטיות. הרעיון זה הדיסקרטיות. אז היום זה להביא, במסרים שניים, להביא את מי שצריך להביא. מעגל משפחתי מצומצם, עדים, רב, מקדש, זה. אבל לא לעשות על זה רעש וצלצולים, כי צריך הרבה תפילות שהדבר הזה, כמו שאומרים, יתפוס טוב. לפעמים רק מהעיניים של האנשים, אפשר שהסיפור הזה לא יצטרך לקרום אור וגידים. החכם עיניו בראשו. אין עבירה, אפשר לעשות ניסויים שניים עם רעש וצלצולים. זה בסדר גמור, אין עם זה שום בעיה הלכתית, זה בסדר. אני מדבר מבחינה פרקטית ומעשית, שבן אדם יהיה חכם, דבר הסמים עיניים יש בו ברכה. כמה שפחות עיניים, ככה סיכוי שזה יתפס פעם שנייה בצורה טובה יותר. לפחות אמרם ויוכבד ככה עשו פעם שנייה. רק הילדים שלהם היו בחתונה שלהם, וזה תפס. מי נולד? זמן קצר נולד משה רבנו. תפסו את משה רבנו, לאן זרקו אותו? ליאור. בא אמרם, שהוא שמע שזרקו את הבן שלו ליאור, קרא למרים, כתוב, נתן לה מכה על הראש. אמר לה, איפה מה שאת אמרת נבואה? איפה הנבואה? הרי חזרנו והתחתנו והבאנו ילד נוסף על המילה שלך. נביא זה לא אחד שקורא בקפה ובקקאו. נביא, שהוא אומר משהו, זה דבר השם. כאילו מה, יכול להיות שאלוקים אמר משהו שהוא לא קרה ולא התגשם? מרים אמרה לו, אבא, תן לי. אין דבר כזה שזה לא התגשם. זרקו את משה ליאור, משה יצא מהיאור. ואז כתוב בתורה, ותתצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. היא ידעה שהנבואה שלה זה אמת. לא יכול להיות שיקרה למשה משהו. אז היא ישבה שם בין קני הסוף, והיא שמרה עליו, כתוב, במשך 5 שעות. היא מרחוק, עוקבת, רק להזכירכם, הנילוס במצרים שורץ בתנינים. זה לא מקום ידידותי לרחצה. יש שם תנינים, וחסל טבעה קטנה עם איזה תינוק קטן בפנים, זה יכול לקרות ברגע. חוץ מזה יש מצרים שהם היו תנינים על שניים, שזרקו כל הבן הילוד הזה. והיא אומרת, אני יודעת שבדרכי הטבע, אין סיכוי, אבל אני עומדת פה כי חייב להיות פה נס על טבעי. וזה קורה. אחרי 5 שעות, לא פחות ולא יותר, מגיעה, כמו שאתם יודעות, מגיעה הבת של פרעה. כאילו,
מי שהכי פחות היו רוצים לראות אותה פה בסביבה כרגע, במצב העדין שנוצר, זה את הבת של מי שאמר לזרוק את כולם ליור. והגיעה עם פמליה, עם נערות. נערותיה, המשרתות שלה. התיבה הייתה ביור, והיא שומעת קול בוכה מתוך התיבה, ויש לה שמיעה טובה. היא לא מפספסת, היא קולטת שיש שם מישהו. אז כתוב שהיא שלחה את נערותיה להביא את, את התיבה הזו. כתוב שיש כמה, דעות. יש דעה אחת שאומרת שהנערות שלה אמרו לה, מה זה, מי יכול להיות בתיבה? רק ילד יהודי. מה צריך את הילד היהודי הזה? שהם אמרו את המשפט הזה, ירד מלאך גבריאל, ופשוט תפס אותם, חוות אותם בקרקע. שהם לא יפריעו. התיבה הייתה רחוקה 30 מטר, 30 מטר מאיפה שהיא עמדה. באמצע הנילוס. כתוב שהיא יושיט ותשלח את המטה. המטה זה יכול להיות השפחה, וזה יכול להיות היד, גם יד נקראת בשם אמה. ואז היד שלה, כתוב שהיא התארכה, נהיה ליד הידראולית כזאת, כמו של המנופים. ופתאום יצא ככה, עד שהגיעה לתיבה, וחזרה להיות בחזרה למקומה. מזה למדו דבר מאוד מעניין. אם היא הייתה מפעילה את השכל, מה את מושיטה יד שהמרחק בינך לבין התיבה הוא 30 מטר? אז קיצרת את זה, אז עכשיו יש לנו 29 מטר, יפה מאוד. איך את חושבת להגיע לתיבה? התשובה היא שאדם רוצה לעשות דבר טוב, אף פעם אל תעשו חשבונות כמה אני מסוגל. אתם תושיטו את היד. אלוקים כבר יסובב שמה שאתם רוצים גם יגיע למקומות רחוקים. אנחנו לא מנהלים את העולם. אם בתיה בת פרו הייתה עומדת על הנילוס ומתחילה לעשות חישובים של קילומטראז' היא הייתה משאירה את הידיים בכיסים. בשביל מה להושיט את היד? אין סיכוי שהיד הזאת תגיע. אבל היא לא עשתה חשבונות. היא אמרה, אני עושה מעשה טוב. אז אני אעשה מה שאני יכולה. ואלוקים יעשה את השאר. אז קרה נס שהיד שלה פתאום השתרבבה וחזרה בחזרה לגודל טבעי אחרי שהביאה את התינוק. מרים עומדת ומסתכלת. היא יודעת, פה יהיה נס. הילד הזה ינצל בנס. ואז כתוב שהיא רואה שזה ילד עברי. במקום לקחת אותו ולזרוק אותו ליאור, היא פתאום עוברת על הפקודה של אבא שלה, מספר 2, לא טבעי. היא אומרת, אני עוברת על הפקודה של אבא שלי, אני מגדלת את הילד הזה. תחשבו שאתם יוצאים לסיבוב בסופר, פתאום ראיתם איזה ילד קטן שם בעגלה, החלטתם זה הילד שלכם, אתם מגדלים אותו. מה הסיכוי שדבר כזה יתקבל על הדעת? אין סיכוי. היא מחליטה נגד ההוראה של אבא שלה, היא לוקחת והיא מגדלת אותו. היא לוקחת את משה רבנו, לא היה מטרנה, אז היה צריך להעניק, והיא לא הייתה האמא שלו. אז איך הילד הזה יאכל? הילד הזה בוכה. אז היו כל מיני נשים שהיה אפשר לתת להם שיעניקו. היא חיפשה נשים מצריות, מה זאת אומרת, מהסביבה שלה. כתוב שמשה רבנו לא היה מוכן לנוק מאישה מצרית. למה? הוא אמר, אני עתיד לדבר עם השכינה, אני לא רוצה לדבר, לנוק מאישה, מחלב של אישה גויה. הילד הזה בוכה, הוא רוצה לאכול. ואז קורה הדבר, הנס השלישי. היא רואה את מרים שעומדת שם בצד. יהודיה, אומרת לה, בואי, בואי את. היא מתקרבת, היא אומרת לה, תראי, יש פה ילד יהודי, אני יודעת שהוא יהודי. הילד הזה לא רוצה פה לאכול מאף אחד. את יכולה לארגן ממישהו שתאכיל אותו? היא אמרה לה, יש לי מישהי. היא אומרת לה, אני משלמת לה. אני משלמת לה. מי זו המישהי הזו? מה קוראים לה, יוחבת? אחד בשם יוחבת. מאוד מוצלחת, היא גם הייתה מיילדת פעם, וזה... מיילדת טובה, שפרה, פרועה, זה יוחבת ומרים. היא גם מיילדת, היא גם יכולה להעניק אותו. אז טוב, אז היא אומרת לה, אז תקחי אותו. ותניקי אותו, שתניק אותו. ואני משלמת לה על השנתיים האלו, פעם היו אוכלים במשך יונקים שנתיים. אני משלמת שנתיים על ההנקה. אחרי 6 שעות, מרים חוזרת הביתה. זרקו את משה ליאור, כולם בבית בוכים. זה הלך הילד. אחרי 6 שעות היא חוזרת, עם פלומבה על התיבה של בית המלוכה המצרי. חותמת של פרו. בצו המלך, הילד שלכם נמצא פה בתשלום מלא, משלמים לכם על זה שאתם מגדלים אותו, ואף אחד שום מצרי לא יעז לגעת בילד שבתיה בת פרעה שמה עליו את החסות. אז זה לא התגשמו את הנבואה? אם הייתם אומרים, בואו נחשוב על פתרון, ממתי משלמים לאימא שהיא מאכילה את הילד שלה? זה הכיף הכי גדול לאימא להאכיל את הילד. אומר הקדוש ברוך הוא, יהיה לך את הכיף הכי גדול, להאכיל את הילד שלך, ולא רק זה, עוד ישלמו לך על זה שאת מאכילה את הילד שלך. מה את אומרת? אמרה לה מרים לאבא שלה, זה הנבואה. שאמרתי לך נבואה שהילד הזה יגדל ויהיה בסדר, זו הנבואה. אגב, לאורך כל החיים של משה רבנו, ראו את הניסים, הרי פרעה רצה לחסל אותו,
לא רוצה כרגע להיכנס לדמותו של משה רבנו, אבל הוא ילד של נס. כל תחנה בחיים של משה רבנו, זה תחנת נס שבדרך הטבע אין סיכוי שהוא עובר את התחנה הזו, ותמיד קורה את הבלתי יאמן, את הדבר הלא הגיוני, שאתה רואה הקדוש ברוך הוא שם על הילד הזה, שם עליו את ידו, שהוא הולך להושיע את עם ישראל. וזו מרים הייתה אחת מהנביאות שקמו לעם ישראל, זה היה הכוח של מרים. ומרים המתינה מרחוק. אגב, מפה לומדים דבר מאוד מעניין, שברגע שבן אדם עושה מעשה טוב, הרי היא עמדה לשמור עליו, והיא הייתה כאילו זו שטבחה בינו לבין הבתיה בת פרעה לאימא של הילד, היא עשתה את כל העבודה. הקדוש ברוך הוא אומר לה, את דאגת לאח שלך, עמדת כמה שעות להמתין לו, תחכי. מידה טובה, אני מחזיר לך בכפל כפליים. חולפים 80 שנה, חולפות להם 80 שנה. מרים בגיל 86. היה שם איזה מקרה שהיא דיברה על משה רבנו, לטובתו, לטובת שמה. היא התערבה לטובה. אבל היא אמרה כמה מילים על משה רבנו שלא היה ראוי לפי דרגתו של משה. על המקום היא קיבלה צרת. כי מי שמדבר לשון הרע, נידון בצרת. אז היא קיבלה עונש של צרת. באותה תקופה, מי שהיה מצורע, צרת אגב זו מחלת אור, אבל מחלת אור רוחנית. לא הולכים איתה לרופא ולא שמים עליה משחות. זה כל מחלה רגילה, אתה הולך לרופא, מחלת אור. המחלה הזו מזמינים כהן, והכהן מחליט אם זה תמה או טהור. ואז אם זה תמה, המצורע יוצא מחוץ למחנה, חוזר בתשובה, והדבר המדהים שהמחלה נעלמת. זה אין את זה כיום, בימינו אין את זה. אגב, האריזל אומר למה אין צרת בימינו. למה אין צרת היום? כתוב שמי שמדבר לשון הרע, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו צרת. אין כהן ש... מה? אז התשובה הפשוטה, כי אין כהן ואין בית המקדש. הרי התהליך שאתה מכניס מישהו לפינה, אתה צריך גם להוציא אותו מהפינה. אתה לא יכול להכניס בן אדם לפינה ולהגיד לו תישאר שם, כי אין מי שיוציא אותך. כשהיה כהן ובית המקדש, אז יכלו להוציא מצורע בחוץ. כשהוא היה מתחיל את הטהרה, היה מי שיוציא אותו מהטומאה לטהרה. אומר האריזל, בימינו אין צרת הגוף. יש צרת הנשמה. אומר חס וחלילה, בן אדם שהוא מדבר לשון הרע, בעל לשון הרע, מדבר לשון הרע כל הזמן, אתה לפעמים יכול לראות אותו כלפי חוץ, הכל בסדר. אבל הנשמה שלו, השם ישמור, מקבלת כתמים של צרת. ואחרי 120 שהנשמה יוצאת, היא יוצאת נשמה מצורעת, השם ישמור. כך אומר האריזל. אז איך ניתן לתקן את זה? אומר האריזל, התקנה שלנו זה להישמר מדברים לא טובים, לא לדבר דברים לא ראויים, ולדבר דברים חיוביים. כשאתה מדבר דברי תורה, או מפרגן, לאו דווקא דברי תורה, אומר טוב על אנשים. אני קראתי על איזה רב צדיק אחד, שהרב הצדיק הזה היה עושה את הכל, כדי שכמו שאומרים, לא ייווצר מצב שבו חלילה הוא פוגע במישהו או מדבר על מישהו. תמיד פותח טוב על עם ישראל. סיפרתי לכם על רבי לוי יצחק מברדיצ'וב בערב פסח? אני חושב שסיפרתי לכם את זה פה. לא. על הטבק? לא. לא? סיפור חזק מאוד. עד כמה עכשיו זה קשור לסנגר על עם ישראל ובפסח. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, הוא חי לפני איזה 200 שנה, קראו לו רבי לוי יצחק והוא היה גר ב... עיר ברוסיה שקראו לה ברדיצ'וב, יש את העיר הזאת יד היום. הוא הרעיון שלו היה כל פעם להסתכל על יהודי, לראות אותו באור חיובי. פעם אחת הוא ראה איזה עגלון, משמן את כל הגלגלים של העגלה, עם הסוסים, עם הכל, עם הטלית והתפילין. מה אנחנו היינו אומרים? צפ, לא מתבייש, פחות תוריד את התפילין, תקפל את הטלית. עם הטלית והתפילין אתה מערבב שם. רבי לוי יצחק הסתכל, אמר, אה, ריבונו של עולם, תראה מה זה. גם שהם עובדים הם מתפללים, תראה איזה יופי. גם בזווית, למה שהוא מתפלל הוא עובד? אולי הפוך, שהוא עובד הוא מתפלל. היה לו גישה שונה. בקיצור, בערב פסח הגיעו אליו שלושה בחורים. ואמרו לו, כבוד הרב, אין לנו איפה להתארח, אנחנו רוצים לבוא, אם אפשר להתארח אצלך. אמר להם בשמחה, אבל יש לי תנאי אחד. מה התנאי? אתם תעשו את כל מה שאני מבקש. כבוד הרב, מה שתרצה, נסדר, נארגן. מה שתגיד, נעשה. אמר להם גם דברים קשים, מה קשה, בחורים צעירים, נעשה את הכל. אחרי חצי שעה, הרבי קורא להם, ערימה של כסף, אומר להם, תראו, יש עכשיו חוק יצא במדינה, שאסור לסחור במשי ובטבק. זה, אין, הממשלה הייתה מלחמה, היה משהו, בקיצור, משי וטבק אי אפשר לסחור.
אתם תיקחו את הכסף הזה, אני מבקש מכם לצאת לשוק, להביא לי 10 מטר בד משי, ושני קילו טבק. אמרו לו, כבוד הרב, אבל אין למצוא. אמר להם, אמרתי שתעשו כל מה שאני אומר לכם. אמרו לו, כן, אז תצאו ותביאו. מה אני אגיד לכם, יצאו אחרי חצי שעה, מה חזרו? 10 מטר משי ושני קילו טבק. יש שוק שחור, חבר'ה, מה זה? לא, אי אפשר למכור על הדלפק, שחררו מתחת לדלפק, אפשרי. אמר להם, תודה רבה. אחרי כמה דקות קרה להם, אמר להם, עכשיו, משימה מספר 2. הבינו שכבוד הרב הזה יש לו משימות מעניינות. אמר להם, עכשיו קחו כסף, לכו לכל הבתים של היהודים, תגידו שהרב אמר שהוא רוצה לקנות בירה. בירה זה חמץ. ערב פסח, בתים מצוחצחים. אמר להם, תגידו שהרב רוצה בירה. אמרו לו, כבוד הרב, אבל מה בירה עכשיו ערב חג? אמר להם, בירה. טוב, אמרו שיעשו כל מה שהרב עושה, יצאו. חצי שעה, 40 דקות, שעה, שעתיים, 6 שעות, מחפשים בירה. אמר להם, הרב, אתם תעשו מה שאני אומר לכם. לפני שקיעת החמה, הם חוזרים לבית של הרב, אומרים לו, כבוד הרב, אין בירה. הצענו כסף על השולחן, מתחת לשולחן, אין בירה. ואז רבי לוי יצחק מברדיצ'וב חייך ואמר להם, ידעתי שלא יהיה. ואז הוא הרים עיניים לשמיים ואמר, ריבונו של עולם, תראה מה זה. הממשלה אוסרת לסחור במשי וטבק. תוך חצי שעה, 10 מטר בד ושני קילו. שוטרים, מערכת חוק ומשפט, עונשים, מאסר, הגליה. אתה יכול למצוא מה שאתה רוצה בכמויות גדולות. אבל אתה, ריבונו של עולם, אמרת לפני 3,300 שנה, שלא יהיה חמץ בבתים של עם ישראל, לא ממשלה, ולא צבא, ולא משטרה, ולא אנשים, ולא שום דבר, ואתה מציע כסף, ואתה לא מוצא בבית של שום יהודי, 3,000 שנה לאחר מכן לא מוצא פירוש של חמץ. מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ? הוא היה תמיד רואה כל דבר באור חיובי. תראה מה זה, בלי שוטרים, בלי קצינים ובלי מושלים. יהודי זה עירת שמיים של יהודי. אז זה מסמל את הרעיון שעם ישראל, האחדות שלו והדברים שלו, הלשון הרע לכן זה אחד מהדברים החמורים ביותר. צריך להסתכל באור חיובי. מרים דיברה לא טוב על משה, היא הפכה להיות מצורעת, והסגירו אותה 7 ימים, מחוץ למחנה. ואז אומרת התורה פסוק מעניין, והעם לא נסע עד יאסף מרים. העם לא נסע עד שמרים הפכה להיות בריאה וחזרה בחזרה. בחיים לא עיכבו מיליונים בשביל בן אדם אחד. העם היה הולך והמצורעים היו צריכים לרדוף אחרי המחנה. מה הם יכולים לעשות? הם בחוץ. פה אומר הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא זזים. כולם פה. למה? כי יש מישהי בחוץ. מה? בגלל אישה אחת אתה מעכב את כל עם ישראל? אמר הקדוש ברוך הוא, כן. כי האישה הזו לפני 80 שנה התעכבה כמה שעות כדי שאח של משה רבנו לא יטבע שם ביאור לראות מה קורה איתו. אז אם היא התעכבה, עכשיו אני מחזיר לה בכפל כפלה עם ריברי רבבות של טובה, אף אחד לא נוסע עד שהיא לא תהיה בריאה. זה מידה כנגד מידה. נקודה נוספת שקשורה למריאם. איך אתם מדמיינים את הדמות של מריאם? צדיקה והכל, נביאה צדיקה. אישה יפה? או אישה לא כל כך נראה? פשוטה. אישה פשוטה. איך אתם מדמיינים אותה בראש שלכם? מראה חיצוני, זה דבר חשוב. מראה חיצוני. איך היא הייתה נראית? אז אני אספר לכם איך מרים הייתה נראית, אין לי תמונה שלה. אבל כתוב בתנ"ך איך היא הייתה נראית. בספר דברי הימים, ספר דברי הימים זה ספר היוחסין, ספר ההיסטורי של עם ישראל. זה הוליד את זה, הוליד את זה, הוליד את זה, כל המשפחות, כל התתי משפחות, לאורך כל ההיסטוריה, מהאדם הראשון ועד סוף ימי בית המקדש השני, כל אחד מי שהוליד שני כרכים, תפתחו פעם ספר דברי הימים בתנ"ך, למי שיש תנ"ך זה שני ספרים האחרונים, דברי הימים א' ודברי הימים ב', שם תראו דבר מאוד מעניין, שמגיעים למשה רבנו, משה, אהרון ומרים, שהיו הבנים של אמרם, ולמשה היו לו כך וכך ילדים, ולאהרון כך וכך, ולמרים, כתוב את השם של מרים, שמו חזק על הכיסאות, חלאה ועזובה, זה השם שלה. פתאום התנדף השם מרים, ותחתיה מופיע השם עזיבות וחלאה, באלף. לא מה שאנחנו בסלנג שלנו קוראים.
אז מיד כל המפרשים שם, מאיפה השם הזה? זה לא השם שלה. אתה קורא בתורה, קוראים לה מרים. אז כתוב בחז"ל דבר מאוד מעניין, שמרים הייתה חולנית, הייתה מלאה פצעים וחברבורות, והמראה החיצוני שלה היה נורא, נורא והיום. נורא והיום עד כדי כך שהיא הייתה עזובה, עזובה. חלאה מלשון חולי, עזובה מלשון נעזר, אף אחד לא רצה להתחתן איתה. הנביאה הזו של גיל שש, זו שהביאה את משה רבנו לעולם, בזכותו הגיע משה רבנו לעולם, שום בחור הגון מעם ישראל לא רוצה להתחתן איתה. והיא פשוט גדלה והייתה בבית שנים רבות, בלי שיש לה ילדים. עד שמי התחתן איתה? כלב בן יפונים. כלב, לימים הנשיא של שבט יהודה, אז הוא לא היה נשיא. הוא היה בחור צעיר, והיא הייתה מבוגרת ממנו ב-40 שנה. הוא היה צעיר מאוד. היה בחור, והיא הייתה מבוגרת. מה? שיתר את הארץ? נכון. לימים, לימים, בגיל 40, הוא תר את הארץ. הוא לא התחתן איתה אז, אבל הפער ביניהם היה, שהוא היה בגיל 40 שתרו את הארץ, מרים הייתה בת 86. הרי ביציאת מצרים מרים הייתה בת 86. שנה לאחר מכן הלכו לתור את הארץ. והוא היה מהמרגלים. וכתוב מפורש בתנ״ך שהוא היה בגיל 40 בזמן שהוא הלך לתור את הארץ. ואנחנו יודעים בתנ״ך שמרים הייתה בת 86. בדיוק באותו פרק זמן. זאת אומרת, הפער ביניהם הוא 46 שנה לטובת מרים. לטובת מרים. והיא גם הייתה... נישואים ראשונים. נישואים ראשונים לכלב בן יפונה. היחידה שהייתה נישואים... לא, נישואים ראשונים. אף אחד לא רצה להתחתן איתה, היא הייתה חולנית. בא כלב בן יפונה, שכלב נקרא כולו לב, וכולו יראת שמיים, ואמר, אם יש פה אישה כזאת צדיקה, כמו מרים, והיא נביאה, והיא כבר הוכיחה שהיא נביאה, הרי רואים את משה רבנו, אז נכון שהמראה החיצוני הוא לא משהו, ואף אחד לא מוכן להתחתן איתה, ונכון שהיא מבוגרת, ונכון ונכון ונכון, אני מתחתן איתה לשם שמיים. הלך ונסע אותה כלב בן יפונה. ואז, תקראו את ההמשך בתנ״ך, עשו לה שינוי השם. בתנ״ך מופיע שם נוסף. מה השם הנוסף של מרים? אפרת. אפרת. אפרת, מלשון רפואה. הקדוש ברוך הוא ריפא אותה, אמר לו, אתה התחתנת איתה לשם שמיים, אף אחד לא הבטיח לו כלום. אתה התחתנת איתה לשם שמיים, כל המדדים מראים שזה לא משתלם, אבל אמרת, אם היא כזאת צדיקה, משתלם לי להתחתן עם אישה צדיקה? עשה אותה הקדוש ברוך הוא כמו אישה צעירה, כמו שקרה לשרה אימנו, בת זה, כבת כך, עד שהיא הייתה נראית צעירה, והשתנה לה השם לאפרת מלשון רפואה. זה השמות שמופיעים בתנ״ך. מרים בתורה, ובדברי הימים ששם התיאור של הספרים, היא הפכה להיות אפרת. מי הבן שלה? חור. חור, האחיין של משה רבנו, שמשה רבנו אומר ליהושע, לך תילחם בזרע עמלק, אז אהרון ומשה רבנו עולים לראש הגבעה, משה עומד להתפלל, ואז הוא אומר, תביאו את הבן הצדיק של מרים, ותבינו שהוא היה ילד קטן, הוא לא יכול להיות כל כך גדול, אם הפער השנים הוא כל כך משמעותי, אז הם התחתנו, אז הוא היה איזה ילד קטן. חור, אתה בא איתי. ובעם ישראל היו המון אנשים צדיקים, הרבה יותר גדולים. אומר להם משה רבנו, הבן של מרים יהיה לידי במלחמה. משה רבנו עולה למרום לקבל את התורה, והוא אומר, טוב, אני הולך, אבל מי יהיה המנהיג? אז הוא אומר להם, אהרון וחור, מי בעל דברים ייגש עליהם? אז אהרון זה מובן, זקן, בן 80, אדם שצדיק גדול, אבל מי זה הילד הזה ששמו אותו פה ליד? אומר להם, משה רבנו, זה הבן של כלב ומרים. שילד נולד מכאלה שני צדיקים, הילד הזה כבר בגיל צעיר, הוא כבר צדיק גדול מאוד. לבן של חור קראו אורי. ולבן של אורי קראו בצלאל. מי בנה את המשכן? הנכד של מרים בנה את המשכן, של כלב ושל מרים. כשאתה עושה משהו לשם שמיים, אומר הקדוש ברוך הוא, עשית לשם שמיים, אל תדאג, אני מסדר את העניינים. מראה חיצוני? באותה מידה שעצרתי לה את המראה החיצוני הלא נאה, אני באותה מידה בורא עולם יכול להפוך את המראה החיצוני להיות נאה. נאה מאוד. עד כדי כך שנקרא בשם אפרת. אף אחד לא התחתן איתה, אתה אומר, מי יכול להיות שיהיה ילדים, בכלל מה יהיה ילדים? אה, הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, ילדים אתה דואג. ייוולד כזה ילד צדיק, שמהרגע שהוא נולד, משה רבנו רוצה אותו צמוד לידו. ומשה עולה לשמיים, הוא אומר, הוא שופט את עם ישראל. כן, הילד הזה ישפוט. והנכד שלו,
ילד בן 13, בצלאל היה בגיל 13, הוא יבנה את המשכן שהקדוש ברוך הוא אומר, ומי בוחר אותו? זה הפעם בורא עולם בוחר. אומר למשה רבנו, אתה מכיר את הלכת של אחותך? בצלאל בן אורי בן חור למתי יהודה, קח אותו. אני הולך למלות את הילד הקטן הזה ברוח חוכמה, בתבונה, בדעת, הוא יהיה ילד מדהים, אבל הוא קטן, אל תדאג, אני משנה את הטבע. מה, בורא עולם, אתה משנה את הטבע בשביל ילד? הוא אומר לו, כן. כי הילד הזה, סבתא שלו, היא עשתה מעשים של צדקות. סבא שלו התחתן לשם שמיים. ופה גם מידה כנגד מידה. כמו שמרים עשתה לשם שמיים לחתן את אבא שלה ואימא שלה. הרי בתכלס הם נפרדו, לא רבו. נפרדו עניינית, כי באמת המצב היה גרוע. נחפה כך, את בחיים, אהרון נמצא, יש לך למי ללכת לאבא ולאימא. מה את צריך עכשיו לחתן אותם בחזרה? היא אומרת, לא, לשם שמיים. אני רוצה שיוולד אח נוסף, שיהיה צדיק, משה רבנו. אומר לה, הקדוש ברוך הוא, את עושה לשם שמיים, החתונה שלך גם תהיה לשם שמיים. ואז ריפא אותה הקדוש ברוך הוא, וזה השם אפרת. אז שתדעו מהיום, מה זה מרים, על שם המרירות שהתחילה שיעבוד. למה קוראו לה חלאה ועזובה, על שם החולי והעזבון שהיה לה בגלל מה שהיא הייתה. ולמה חזר שמה ונשתנה לשם אפרת? היא אשתו של כלב בן יפונה, היא האמא של חור ושל של בצלאל, של משפחה כל כך מפוארת, אומר לה הקדוש ברוך הוא, אתם עשיתם לשם שמיים, אני ארפא. בורא העולם יכול לרפות, להפוך את הכל מדבר לדבר. רגע, לא סיימנו. ברגע שיש לנו את מרים, היה עוד משהו שקשור למרים במדבר. מה היה קשור למרים במדבר? המים. המים היו בזכות הבאר מרים. המים נקראו על שמה של מרים. במדבר יש דבר אחד שאתה יכול להסתדר עם הרבה דברים. לאכול, אני יודע, שורשי עשבים, הישרדות, דבר אחד אתה חייב במדבר. מים זה הקיום, אומר הקדוש ברוך הוא. בזכות מה התקיימו כל עם ישראל? בזכות מרים. את הבאר יקראו לה על שם מרים. קראתי דבר מאוד מעניין על בארה של מרים. אגב, אנחנו עוד מעט נכנסים לחודש אייר. זה החודש שנתגלתה הבאר בבארה של מרים. ולכן אומר האריזל, שהחודש הזה מסוגל לרפואה, והחודש הזה מסוגל לחוכמה. ילד שנולד בחודש הזה הוא ילד מאוד פיקח. למה? זה חודש של רפואה וחוכמה. רפואה, כי שתו את המים של בערה של מרים, היה מרפא אותם. כל אחד היה לו עם הדברים שלו, זה הייתה באר ניסית. המים האלו היו מרפאים אותם. קראתי דבר מדהים, מדרש מדהים. איך אתם מדמיינים את בערה של מרים? איזה סלע, כזה עם זרבובית כזו, וכולם מדברים, שותים, חוזרים חזרה לאוהל, ממלאים ג'ריקן, חוזרים לאוהל. זה בכנרת. בערה של מרים, רגע, תכף אני אספר איפה זה נמצא. אבל בערה של מרים, כתוב שהם היו עוצרים, הבאר הייתה מתחילה להוציא מים. היה מגיע כל נשיא, כלב בן יפונה, כל נשיא של שבט, היו 12 שבטים, כל שבט היה ממוקם באזור אחר, הוא היה לוקח את המקל, היה לו כמו איזה מקל כזה מגולף, מהודר, נשיא. כמו איזה עוד כבוד, לוקח את המקל, תוקע אותו באדמה, ומתחיל לחרוץ חריץ מנקודת הבאר עד לאוהל שלו. לאוהל שלו, למיקום של השבט שלו. כל אחד מושך יובל של מים. יובל של מים. ואז הבאר הייתה יורדת ומתחילה ללכת בעקבות אותו חריץ. והייתה מאבה את החריץ הזה, עד שהיא הייתה יוצרת אפיק של נחל. וכל אחד בשבט שם היה מגיע, ומיד היו צומחים כל מיני אילנות, וכל אחד היה מקבל כמו תעלות מים עד לאוהל שלו. אף אחד לא הלך לבאר. הבאר הגיע לכל אחד עד הבית שלו. ואיך היו עוברים משבט לשבט, אתה רוצה לבקר, אני יודע מה, איזה שבט אחר? היה צריך לקחת חסקה, כדי לעבור על ערוץ המים שהבדיל בין שבט לשבט. והכל היה פורח עם ענני הכבוד שהיו עוטפים את הכל מסביב. ואז פתאום, הקדוש ברוך הוא אומר, יאללה, יוצאים עכשיו למסע הבא. הכל היה ככה מתקפל, הענן מתגלגל, עמוד האש נעמד, והבאר נסגרת ומתחילים לנוע ולהתגלגל לכיוון. עד התחנה הבאה וחוזר חלילה. נס גלוי, ניסים גלויים. זו הייתה בערה של מרים. אגב, יש פעם אחת תיעוד שבערה של מרים הצילה את עם ישראל. זה היה לפני, בשנת ה-40, שבאו להיכנס לארץ, אז הם עברו באזור הירדן, עבר הירדן המזרחי, יש מקום שנקרא נחל ארנון, אגב, יש אותו עד היום. ושם יש שני מעברים, והם היו צריכים לעבור למטה. והגויים חיכו להם, היה שם כל מיני נקיקים ומנערות,
חיכו להם במערות, ואז אמרו שהיהודים יעברו, הם יזרקו עליהם אבנים, עשו עליהם אמבוש. רק דבר אחד הם לא ידעו. כתוב בתורה, מיד עכשיו ביציאת מצרים, כתוב שהיה ארון הברית הולך לפניהם שלושה ימים להנחותם הדרך. לא עלו ולא ירדו. מה שהיה, עמוד האש וארון הברית, היה נוסע שלושה ימים לפני המחנה, ומיישר את כל הערים, מפלסת, מוריד את הערים, ואם יש עמקים, הוא היה סותם את העמק. ואז עם ישראל היה עובר. לא יודעים, היה פה ער, היה פה עמק. שהוא היה מסיים, עם ישראל היו עוברים, היה חוזר הטבע לקדמותו. שלא נצטרך לעבוד קשה. את זה הגויים לא ידעו. ושהגיעו עם ישראל עם המסע שלהם לכיוון נחל ארנון, פתאום ההרים נצמדו אחד לשני והשתתחו. היהודים עברו, עברו, המשיכו הלאה, אף אחד לא מסתובב אחורה. ההרים חזרו לקדמותם, ומה שקרה זה כל מי שהיה בנקיקים שם מצא את מותו, מצא את מותו. אבל מי יספר את הנס? היה פה נס. כתוב שבערה של מרים פתאום התחילה לעלות מים והציפה את נחל ארנון, ופתאום היהודים רואים גופות, כלי נשק, חיילים. מה זה? מאיפה זה בא? התחילו ללכת למקור, חזרו אחורה. ראו את הערים, ראו את הנקיקים, ואז הבינו שהם היו תחת מערב קשה מאוד, שהקדוש ברוך הוא הציל אותם. ואז יש שירה שנקראת שירת הבאר. עלי באר ענולה, באר חפרו השרים, קראו הנדיבי עם במחוקק במשענותם. המשענותם זה המשענת. אתה קורא את המילים, אתה לא מבין, מה זה השירה הזאת? איפה היא כתובה? איפה, מה? איפה היא מתובה? יש פה תנ"ך? יש חומש במדבר? חומש במדבר, מצוין. זה מופיע בספר במדבר, זה מופיע בספר במדבר, בסוף פרשת חוקת, אם אני זוכר נכון. זה לפני, זה לפני, לפני הפטירה שלה, זה לפני פטירתה. כן. עלי באר ענולה, באר חפרו השרים, קראו הנדיבי עם במחוקק במשענותם, ולאחר מכן כתוב שם את העניין הזה רגע אחד, רגע אחד, שאני אמצא את זה, שני אחת. מי שקורא את זה, ממש מילים בלתי ברורות, אבל ברגע שאתה מבין מה היה הבאר ואיזה דברים, קראו איתה, למה עכשיו זה ברח לי? סוף פרשת. הנה, אז ישיר ישראל את השירה הזאת. כמו אז ישיר המפורסם, ספר במדבר, פרק חפי פסוק י' ז', סוף פרשת חוקת. עלי באר ענולה, זה שיר שעם ישראל אומרים, זה שיר מיוחד לבארה של מרים. באר, חפרו השרים, שמגדירים את מרים כמו שרה, שהיא בזכותה הגיעה הבאר. קראו הנדיבי עם, במחוקק במשענותם. משענת, הם היו חוקקים באדמה ועושים יובלים כדי שזה יגיע. וממדבר מתנה, ממתנה נחליאל, שם מדברים על סדר המסורת, ואת השירה הזו הם עשו אחרי שהם עברו את נחל ארנון. למה? כי אז הם באמת גילו את הנס. זה לא רק באר שנותנת לנו את אמצעי החיים, אלא זה באר גם שמגלה לנו על הניסים שהקדוש ברוך הוא עושה. יכלנו לעבור בלי לדעת, אבל הבאר היה חשוב שעם ישראל ישבח את הקדוש ברוך הוא. איפה הבאר נמצאת? בזכות הבאר, אגב, יש לנו רפואה, בזכות הבאר יש גם את החוכמה. כי שהם שתו מהמים של בארה של מרים, כתוב שהם החכימו שיכלו ללמוד תורה. לדעת, מקבל את התורה בזכות בארה של מרים. לכן מי שנולד בחודש אייר, אוטוטו, יהיה חכם וגם בריאות איתנה לכל מי שצריך. כך כותב האריז"ל. בכל מצב, אני רוצה פה רגע לסכם את העניין. בכל מצב, הבאר הזו של מרים, דבר מפליא שאתה קצת רואה במקורות את הדברים שכתובים, זה פשוט לא להאמין. הבאר של מרים, איפה היא נמצאת היום? איפה נמצאת בארה של מרים? סיפרנו סיפורים מלפני 3,000 שנה. טוב, אני רוצה לצאת מפה, אני רוצה לצאת עם משהו מעשי. איפה נמצאת היום הבאר של מרים? כנרת. אז כתוב שהקדוש ברוך הוא שנכנסו לארץ ישראל, גנז אותה בכנרת. איפה? סליחה, איפה בכנרת? אינני יודע. מה שכן, תכף אני אגיד לכם, נו, אז מה זה משנה? אם לא יודעים, אז זה לא עוזר.
אז קודם כל דבר אחד, כתוב בשלה הקדוש רבי ישעיהו הלוי הורוויץ, רב גדול ומקובל שחי לפני 400 שנה, הוא כותב שרבי חיים ויטל, תלמידו של האריזל, הרי האריזל היה צעיר מאוד, הוא נפטר בגיל 37, והוא היה גר במצרים, והוא עלה לארץ בתקופה יחסית מאוחרת והשתכן בעיר צפת. לא הרבה הכירו את האריזל. היום אתה אומר, האריזל כולם מכירים, גדול המקובלים. אבל כשהוא היה גר בצפת, לא הכירו אותו כל כך. היו לו קומץ של תלמידים, 10 תלמידים וקצת יותר, שהיו. והיה לו את התלמיד הגדול ביותר שלו, קראו לו רבי חיים ויטל. הוא היה גדול תלמידה והיה גם גדול ממנו מאוד, הוא היה בגיל 60. והאריזל היה צעיר. הרבי חיים ויטל מספר, הרבי חיים ויטל היה גר בדמשק, בסוריה, הוא היה בכלל סורי. והוא מספר שלילה אחד הוא חולם חלום, ומגיע אליו דמות קורנת ומהירה, ואומר לו, אני הרב שלך, ואני מחכה שתבוא ללמוד אצלי תורה בצפת. קוראים לי רבי יצחק לוריה. עכשיו אני אדם בן 60, ניסה עכשיו לצפת, חי את כל החיים שלו בדמשק, הוא אומר, לא התייחס. הוא אומר, לילה אחרי לילה, הגיעה אותה דמות בחלום ואומר לו, אני מחכה לך בצפת. אני שורש נשמתך ואני חייב ללמד אותך תורה. אתה חייב להגיע אליי לצפת. ואז הוא אומר, טוב, בוא נראה מה מדובר. לנסוע מדמשק לצפת, לא כזה מרחק גדול. אז הוא הרס את המטלטלים שלו והגיע לצפת ופגש את האריזל. והוא למד ממנו תורה במשך שנה וחודשיים. אחרי שנה וחודשיים האריזל נפטר. ורבי חיים ויטל, הוא כותב, אני בוכה. למה לא הכרתי את האריזה לפני כן? למה שכבר בפעם הראשונה שחלמתי את החלום לא הגעתי, הייתי יודע ממנו יותר תורה. תראו כמה תורה יש לנו על שנה וחודשיים. האריזה אומר לו, הזמן קצר והמלאכה מרובה. אני חייב ללמד אותך המון. האריזה לא היה כותב שום דבר. הוא לא מסוגל לכתוב. הוא אומר, אני מחזיק את העת. הרעיונות שעולים לי, אני לא מצליח להוריד את זה לכתיבה. לכן הוא לא כתב כלום. הוא רק דיבר דברי תורה. הוא אומר לו, אני הולך ללמד אותך סודות עמוקים מאוד, אתה חייב להיות עם הלב שלך והראש שלך פתוח. ירד איתו לטבריה, עלו יחד על סירה, הוא לקח אותו לכנרת בנקודה מסוימת, ששם ידע האריזל שתמונה בעירה של מרים. ומספר רבי חיים ויטל שהוא נתן לו לשתות מזה, הוא אומר, ומאותו הרגע נפתחו בליבי מעיינות החוכמה. התחלתי לדעת, להבין, שנה וחודשיים הוא למד מה שתלמיד לא לומד 80 שנה. הוא אומר, זה בזכות בעירה של מרים. הוא נשאר כבר בארץ. כן, הוא נשאר בצפת. הבן שלו חי בדמשק, אבל הוא עצמו נשאר בצפת. וגם כשאריזל נפטר, הוא כבר נשאר שם, הוא היה רב גדול מאוד. בקיצור, זה הבאר, נכון, והביא אותו, והוא לא נפטר בצפת, הוא חזר לדמשק, ולפני כמה זמן רבי חיים פינטו, לפני איזה 30 שנה, דאג להביא אותו פה לקריית מלאכי, זה המבצע די סודי שלקחו אותו. את רבי חיים ויטל. הוא קבור פה בקריית מלאכי. כן, כן. לא רחוק מכאן. אני רוצה לסיים. עכשיו תשמעו, וזה הדבר הכי חשוב. כתוב בהלכה שיש מנהג במוצאי שבת, כל מוצאי שבת, לשאוב מים מהבאר, בימינו זה לא לשאוב מהבאר, זה לקחת מהבאר, אז מים חדשים במילים אחרות, לחמם אותם ולשתות משהו חם במוצאי שבת. למה זה סגולה לרפואה שלמה? למה זה סגולה? טוב, מים חמים זה דבר טוב, אבל למה במוצאי שבת ולמה לשאוב מים? תראו מה כתוב. כתוב שמדי מוצאי שבת, בעירה של מרים נעתקת מהנקודה שלה בכנרת, ומסתובבת בכל מיני בארות. ויכול להיות שזה הבאר שאתם הולכים לשאוב, יכול להיות שזו הברזייה שאתם פותחים כרגע, היא כרגע, בערה של מרים נמצאת שם. ומי ששותה מזה, זה רפואה שלמה. ואז כתוב דבר, סיפור מעניין, וזה חשוב לנו. צריך לקחת מפה משהו מעשי. כתוב על בן אדם אחד שהיה כולו מצורע, לא מצורע, מוכה שחין, עם חברבורות ופצעים, ואשתו הלכה במוצאי שבת לבאר כדי להביא מים. והיא שאבה שם וכנראה פטפטה עם איזה חברה שלה, אני יודע מה, לא מיהרה לחזור הביתה. והוא מחכה לשתות מים שהיא תחזור. ושהיא חזרה עם מדלי, שהיא הביאה לו את המים, אז הוא אמר לה, מה זה? איפה היית? כנראה טיפוס עצבני כזה. איפה היית? מה צריך את המים שלך? לקח את המים וזרק אותם על הרצפה וניפץ את הקד.
מסתבר שבאותו מוצאי שבת, בבאר הזו התגלגלה בערה של מרים. והיא שאבה לו מים מבערה של מרים. כשהוא שבר את זה על הארץ, ניתז עליו טיפות של מים. כל מקום שפגעה בו טיפת מים, החלים. החלים, נהיה בריא. המחלה שלו נעלמה. ואז הוא התחיל לפקוד, נשכב על הרצפה כבר, התחיל ללקק את המים. הוא לא יעזור לו. ועל זה אמרו חז"ל, על הסיפור הזה, סיפור אמיתי, לא אגדות, סיפור אמיתי. על זה אמרו חז"ל, רגזן לא עלתה לו אלא רגזנותו. מה מרוויח מי שמתעצבן? רק את העצבים שלו. לא מרוויח כלום. העצבים לא מקדמים אותך לשום מקום. זה בערה של מרים. אז אם אנחנו רוצים לקחת מהדמות הנפלאה הזו של מרים, לא סתם מספרים לנו כל כך הרבה פרטים עליה בתורה, זה לא ספר היסטוריה. דיברנו כמה פעמים שמופיעים דברים בתורה, זה בא ללמד אותנו. אז זה בא ללמד אותנו על סובלנות ועל אמונה, ולדעת שהקדוש ברוך הוא יכול לשנות את הטבע, הנה לא נראה שיש לה סיכוי, ופתאום התהפך המזל שלה, ועל הצדקות שלה, ועל הבאר שהגיעה בזכותה, על הרפואה, על לא להיות עצבני, לא לדבר לשון הרע, כל כך הרבה דברים טובים על הדמות של מרים, ולכן התורה מספרת לנו, לא במקום אחד, אבל מפזרת את זה, שכל פעם אתה תקבל זווית אחרת לדמות של מרים, ולקחת משהו בשבילנו, אנחנו עצמנו. אז לפחות, אם אנחנו רוצים לקחת כאן איזה דבר טוב, להשתדל להימנע כמה שניתן מלדבר לא טוב על אנשים אחרים. תראו, כל אחד באור חיובי. נכון, אנשים לא מושלמים ולא תמיד מתנהגים יפה, אבל בוא נבחר על מה להסתכל. אפשר לבחור להסתכל על מה שלא טוב, אפשר לבחור להסתכל על מה שכן טוב, גם אם הוא לא מושלם. לנסות ללכת בדרכים של מרים בעניין הזה. דבר נוסף, האמונה בקדוש ברוך הוא, האמונה שיכול הטבע להשתנות, על האמונה שהקדוש ברוך הוא יכול להושיע כל בן אדם בכל זמן נתון שהוא. מי היה לה אמונה כל כך חזקה כמו מרים, שכל הדברים היו נגדה, בסוף הכל התהפך לטובה. ילדים, נכדים, היא עצמה הפכה להיות עם מראה חיצוני מאוד מאוד נאה. כל הדברים האלו, זה זכותה של מרים. הדבר האחרון, כל מוצאי שבת, תכינו לכם איזה כוסתה חדש, ותתפללו שבעזרת השם, עליתם על הבאר ואל תתעצבנו, תעשו טובה, שלא יהיה לך מים, חבל. רגזן לא עלתה לו אלא רגזנותו, צריך מאוד מאוד להשגיח בעניינים הללו. יהי רצון של זכותה של מרים הנביאה תעמוד לכולנו לשפע של ברכה והצלחה. בדיוק. אין מים מהכנרת פה. אני יודע, כתוב בבארות, היא מסתובבת בבארות. הם שואבים פה מאיזה נקודת שאיבה, שואבים פה מים. עכשיו הם גם שואבים בבאר. לא, לא שואבים. יש לנו, אבל לא שואבים. שיהיה חיבור. אם היא נמצאת בבאר השכונתית, דוגמה, כל מי שישתה מקושר לאותה הנקודה. אי אפשר לדעת. כמובן שמדובר בכוח רוחני, והסגולות של בארה של מרים זה סגולת הרפואה וסגולת החוכמה. שני דברים שהם חשובים מאוד בעניין הזה. טוב. אני הייתי רוצה לסיים ברשותכם, כמו שאנחנו עושים מדי פעם, מדי מפגש, נקודה אחת הלכתית, ונאמר חידוש קטן מתוך הספר זרע שמשון, שזה בעזרת השם להצלחת כל המשתתפים כולם. אז נגיד, נתחיל עם החידוש של הזרע שמשון, חידוש קטן. הזרע שמשון כותב על פרשת שמיני, שם הוא מסופר על בניו של אהרון שמתו באופן פתאומי ביום חנוכת המזבח, ואז כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, לאהרון הכהן, אומר לו, תראה, אתם כהנים. אתם צריכים מאוד להיזהר שאתם באים לעבוד בבית המקדש, לא לשתות יין. יין ושחר אל תשת, אסור לך לשתות בבואכם לשרת בקודש. כי צריך אחריות ושיקול דעת וצלילות, אתה לא יכול להיות שטוי ולבוא לעבוד בבית המקדש. ואז הוא אומר לו משפט, להבדיל בין הקודש ובין החול ולהורות את בני ישראל. אמרו לו, אתם התפקיד שלכם, הכהנים, להבדיל בין קודש לבין חול, אתם, שאלות מגיעות אליכם, אתם צריכים להיות עם צלילות הדת. אומר הזרע שמשון, זה המקור לעניין ההבדלה. המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה, ויש המשך. בין עם ישראל, בין מים העליונים למים התחתונים, ובין התמה לטהור, ובין כהנים, לוויים וישראלים. שואל הזרע שמשון, מה הקשר של כל הרשימה הזו? הוא אומר, אחד יושב על השני. שבורא עולם הבדיל בין קודש לחול,
אז ממילא היא נוצרה הבדלה בין אור לחושך, שהאור מסמל את הקודש, והחושך מסמל את החול. וכתוצאה מכך נוצרה הבדלה גם בין ישראל לעמים, שעם ישראל אור לגויים, ולהבדיל, כתוב, חושך זה ביטויים שמופיעים הרבה פעמים על הגויים, כי המעשים שלהם מחשיכים את אורו של עולם. וכאשר אתה מדבר על עם ישראל, אז יש הבדל בין יום השישי, בין יום השביעי לששת ימי המעשה. יום, רק לנו יש הבדל בין כל הימות השבוע. יום השביעי זה היום הקדוש. ששת ימי המעשה הם ימות החולין. ומשם אתה עובר להבדלה של בין מים העליונים למים התחתונים. שם כתוב שזה מים מיוחדים שהוא מביאים על גבי המזבח. היו שמים מלח שזה גם מגיע מהמים על גבי המזבח. ואם מדברים על המזבח, אומר הזרע שמשון, צריך להבדיל בין טמא לטהור, כי זה מה שהיו עושים בבית המקדש, מי שהטמא, מי שהטהור. ומי אחראי על זה? הכהנים, לעומתם, הלוויים והישראלים, שיש להם תפקידים שהם תפקידים אחרים. אומר הזרע שמשון, תדע לך שכל המערכת בעם ישראל עובדת על מערכת שילובים. למרות שיש הבדלים, אומר בורא עולם, אבל למרות ההבדל, זה כהן, זה לוי, זה ישראל, אבל בואו נעשה ביחד את המחנה המשותף. מה הכהן עוזר לישראל, ומה הלוי עוזר לכהן, ומה ישראל עוזר לכהנים. הישראלים היו נותנים לכהנים לאכול, והכהנים היו מחפרים על הישראלים, מביאים את הקורבנות שלהם. נוצרה מערכת של אחדות, אבל כל אחד שמר על המיוחדות שלו. אז זה למעשה צריך לדעת, אנחנו בימים של אהבת חינם, ימי ספירת העומר, שימים כל כך מיוחדים, צריך להתגבר באהבת חינם. ואהבת חינם זה להבין את השוני של השני. השני שונה מאיתנו. אבל בוא נראה מה טוב בו, גם לא מושלם, איזה דבר חיובי, איזה דבר טוב, עם זה ביחד להתחבר. טוב, זכותו של הזרע שמשון תעמוד לנו בעזרת השם לכל המשתתפים כולם. נסיים בדבר הלכה קטן, הפעם מדיני ירקות. דיני ירקות. את האמת היא, בירק האדמה צריך מאוד מאוד להשגיח, מרבית המטבח שלנו יושב על ירקות האדמה, ולכן חשוב מאוד לשים לב שחס וחלילה, כמו שכתוב בפרשת שמיני, שזה פרשת השבוע, שהייתה שבת האחרונה, שצריך להשגיח לא לאכול שקצים ורמסים, שלא יהיה סלט חי, חס וחלילה. כל מיני כאלה. אז עכשיו, בנקודה הזו חשוב מאוד לדעת. יש באמת סוגי ירקות שאין בהן כל כך רמת נגיעות, כמו מלפפונים, עגבניות, לפעמים יש, אבל בדרך כלל מלפפונים ועגבניות, אלה הם ירקות שאין בהם רמת נגיעות, אבל בכל אופן ראוי מאוד לשטוף, לקרצף, לפעמים להוריד קצת את הקליפה, אם יש חשש שיש שם כל מיני סימנים לא ברורים על גבי הקליפה, עדיף להוריד, אי אפשר לדעת מה זחל שם ומה נתפס שם על המלפפון. לגבי עגבניות, אם רואים עגבניה שיש בחור, נקב, צריך כבר מאוד להשגיח, כי יכול להיות שחדר פנימה איזשהו תולעת והיא מקננת בפנים. אז אתה עושה סלט חי, יכול להיות שיהיה עוד משהו חי שם בפנים, לכן צריך בנושא הזה מאוד להיזהר. אני יודע שהיום, אני אומר זה פחות מצוי, כי בדרך כלל אנחנו קונים סחורה טובה, ומי שרואה כבר נקב בעגבניה, לא לוקח. אבל לא יהיה ונוצר כזה מצוי. לא אכיל. מה? בעגבניה ובמלפפונים זה מצוי, זה גם לא אכיל, אז שם פחות פחד. נכון, נכון. אז זה... אחת יש לי בעגבניה, אבל למה לא אכיל? מה לא אכיל? זה דבר לא. לא, לא, זה לא רקוב. לפעמים בעגבניה קשה, יפה. יש בהם חור. צריך להיזהב עם זה. נכון, נכון. רגע, צריך לראות את כל העגבניה או רק תחת? לא, רואים עגבניה, להסתכל ולקחת. לא צריך לחפש... אם רואים חור, אז רק... צריך לחתוך בצורה של לפלח אותו ולראות מה קורה בפנים. צריך להשגיח. זו נקודה אחת בעניין הירקות. אני עובר לירקות קצת יותר בעייתיים. כל הירק של העלים, כמו חסה, פטרוזיליה, כוסברה, נענה, כרוב למיניו ולסוגיו, כרובית, הברוקולי, כל הירקות הללו הם ירקות העשבים, משפחת העשבים, הם ירקות בעלי רמת נגיעות מאוד מאוד גבוהה, והבעיה היא שהנגיעות שלהם, התולעים שנמצאים, חלקם שקופים, ואז הם מקבלים את ההשתקפות של העלה הירוק, קשה לראות אותם, וחלקם ממש בצבע של העלה. לכן, פה מה שאני הייתי ממליץ, זה לקחת ירק, מה שקוראים גוש קטיף, אין היום גוש קטיף, אבל זה שם מסחרי כזה, לכל הגידולים שהם גידולים נקיים מחרקים, גדלים בחממות. אבל, להשגיח על דבר אחד,
גם גידול מחממה, שהיא עוברת, תהליך של עיקור וריסוס, שלא יהיו שם כל מיני זוחלים, גם גידול מחממה, ייתכן ויש נגיעות על העלים. לכן, מי שקונה כל סוג של ירק, שימו לב מה צריך לעשות. דבר ראשון, לקצוץ אותו, ולא לקצוץ, אבל לפחות לפרק אותו, שהעלים יהיו פרודים, ואז להשרות במים וסבון במשך 3 דקות. מים פושרים וסבון, שימו את זה בקערה, מים וסבון, השריה, לא קורה כלום, לא צריך לשים מי ברז וקצת סבון כלים, לא, לא צריך הרבה, מי ברז, קצת סבון כלים, להשרות את החסה, את כל סוגי הירקות, גם את הכרוב, לפרק אותו, להוציא אותו מהכלח המרכזי, כמה שאת רוצה, תחתכי, לפעמים לא משתמשים עם הכל, תחתכי את מה שאת רוצה, תקצצי אותו קציצה גסה יחסית, ותשרי את זה. או עליה, לא צריך לפרק עליה, גם אפשר לפרוס את זה בצורה של פריסה גסה, זה כבר מתפרק. להשרות אותו בתוך המים, ולאחר מכן, אחרי 3 דקות, שטיפה תחת זרם של מים. קודם כל להוציא את הסבון, אבל הכי חשוב, שאם נתפס משהו, הוא כבר זורם ויוצא. אז גם הירק ביסודו הוא נקי, וגם אם הייתה חדירה של חרק או משהו מסוים, הוא כבר יצא. והדבר החשוב, בעיניי לא פחות, אולי אפילו יותר, זה הבעיה של הריסוס. אם אין חרקים, זאת אומרת מישהו הבריח אותם. ומה ששמו שם זה חומרי הדברה, שאנחנו צריכים מאוד להיזהר מהם. לכן אין דבר כזה לקנות חסה ולחתוך אותה לסלט ולתת לאנשים לאכול, כי גם אם לא יש שם אפילו לא תולעת אחת, אבל יש שם ריסוס. וכמו שאתם יודעים, הצמחים האלו, העלים, הם מאוד טובים למערכת העיכול, והם נמצאים במערכת העיכול יחסית זמן די רב, סיבים תזונתיים ועוד, הם נמצאים במערכת העיכול, הם עוזרים לנו גם לעכל טוב את האוכל, אבל אם יש שם הדברה מאוד קשה, זה גם נמצא לנו בתוך הבטן. לכן חשוב מאוד, כמו שחמורה הסכנה מן האיסור, לכן חשוב מאוד לשטוף את זה. שמעתי פעם אחד המגדלים בגוש קטיף, אבל זה לא יעזור לך, כי זה כבר מהשורש, הוא ספג מכל הריאלים. נכון, נכון. אז מה שניתן, על הריסוס הכללי, כרם, גם השפריצים. זה, אז לא נוכל, לא מלפפונים, ולא עגבניות, ולא תפוחים, ולא שום דבר. כי היום מרססים את הכל. בנוגע לצריכת ירקות באופן כללי, כמובן, כמו כל דבר, לא כדאי לצרוך במינונים גבוהים מדי, כיוון שהכל הופך להיות צריכה גבוהה מדי. אני מדבר על צריכה נורמלית. כשאדם קונה חסה פה או שם ואוכל ירק ברמה סבירה, אם הוא שוטף את זה, אז מה נותר? רק כשקצת ספוג. אין לנו מה לעשות, זה העולם שאנחנו חיים בו. יש את זה גם בפלפלים ובמלפפונים ובעגבניות. אבל מה אני יכול להשתדל? זה השתדלות נאותה. אמר לי בזמנו לפני הרבה שנים, אחד מהמגדלים בגוש קטיף, אם תשימו לב, אתם קונים חסה, תמיד בפנים יש חול. תפתחו, תמיד יש חול. מה העניין של החול הזה? מה... הוא אומר, אנחנו עוברים וזורקים חול פנימה, כי אם לא, אנשים לא ישטפו. כשאתה פותח, אתה רואה חול, אתה שוטף. וזה בגלל הריסוס, לא בגלל החול. הוא אומר, ממש, זורקים לתוך הקלחים של ה... אז צריך לדעת. שומר, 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 ברק גם כן? לא, שומר הוא לא ירק נגוע. אלא אם כן רואים עליו איזה משהו. אה, באמת? שומר הוא לא נגוע. אפשר לפרוס אותו. שומר צריך לפרק. שומר גם צריך לפרק. אפשר לחתוך את זה לסלט. חותכים אותו, אפשר לחתוך אותו בצורה כזאת. למה רואים לחתוך אותו בשלב, אבל צריך לפרק אחד אחד. ארטישוק גם. אז לי לא ידוע על נגיעות בשומר. יכול להיות, יכול להיות. מי שמפרק, תבוא עליו הברכה. כרובית, כרובית וברוקולי, יש כאלו שנמנעים לגמרי מלאכול אותם, כולל הגוש קטיף. כי הם טוענים שמתחת לשושנות שם, יש, יכולים להתמקם שם כל מיני זכלים או דברים כאלו. כל אחד, אני אומר, יש כאלו, גם אחרי שמוצאים אותם מהשורש שושנה, שושנה, עדיין בא... יכול להיות שזה הוקפא. צריך להשגיח. לכן יש כאלו שנמנעים לגמרי.
ברגע שזה עבר גידול נאות, לכאורה לא אמורים להימנע, אבל יש כאלה שנמנעים ולא אוכלים, בשונה משאר ה... האמת יש מעט מאוד, עד שזה מגיע לשם. נכון, נסיים. אומרים פה שער תישוק, אני לא מדבר. אוקיי, טוב. נתקדם על הדבר האחרון, המתוק והחביב, זה התות שדה. התות שדה מתחת לעלי הכותרת שלו, בדרך כלל יש שם, יכולים להיות שם, זה המקום הכינון. אם יש כינון זה נמצא מתחת לעלי הכותרת, יש שם תולעים קטנים מאוד. לכן מי שרוצה לאכול בצורה נכונה את התותים, אז פשוט מאוד לחתוך טיפה מתחת לעלי הכותרת, לא יותר מדי שכבר מגיעים לחלל הפרי, טיפה מתחת לעלי הכותרת, להשרות שוב פעם במים וסבון במשך 3 דקות, ושטיפה מתחת לברז, ברמת העיקרון, גם אם היה משהו, אז הוא כבר ירד. יש עכשיו, לפני איזה כמה חודשים, 5 חודשים, יצא תות שדה נקי מחרקים. יפה. לאלה שמתעצלים לשטוף תחת הברז, אז עשו להם, פטרו להם את הזה, הוא כבר מגיע, כבר כמו שאומרים, בלי עלי הכותרת, כבר דאגו לנקות אותו, לקרצף אותו, לשים לכם אותו בסלסלה, וזה כדי לפתור את הבעיה הזו של ה... של הזה. אבל בכל מצב, בדרך כלל, עם שטיפה נאותה, אשריה ושטיפה נאותה, אז בכל הירקות הבעייתיים מהסוג הזה, בדרך כלל זה כבר מועיל ועוזר. השם יזכה אותם שבעזרת השם, שהאוכל שנאכל יהיה בריא, יהיה מזין, יביא לנו רפואה שלמה, ובעיקר, בעיקר, אוכל כשר, גורם לבן אדם להתקרב לקדוש ברוך הוא, שיהיה לכולנו שפע של ברכה והצלחה.